שלום, אני המפקדת מיתר והשיעור שנעבור היום יהיה בנושא הלם. בשיעור נלמד מהו הלם, אילו סוגי הלם קיימים וכיצד ניתן לטפל במצב זה. זהו אחד השיעורים החשובים ביותר שנלמד בציר טראומה והוא קריטי להבנת מנגנון הפגיעה של רבים מהפצועים בהם ניתקל בשטח. קודם כל, בואו נזכר במשולש החיים. המשולש בנוי משלוש מערכות. מערכת הנשימה, מערכת העצבים ומערכת הדם. מערכת הנשימה מקבלת חמצן מהסביבה ומעבירה אותו למערכת הדם ופולטת החוצה את הפחמן הדו-חמצני שנוצר בעת הנשימה התאית. מערכת הדם אחראית על הובלת מזון וחמצן לתאים, הוצאת פסולת ופחמן דו-חמצני מהתאים, ויסות טמפרטורת הגוף והובלת הורמונים. מערכת העצבים אחראית על תאום בין מערכות הגוף וכן על פיקוח ושליטה עליהן. מכאן שכל אחת מהמערכות חיוניות והכרחיות להמשך קיום החיים, ופגיעה בכל אחת מהן עלולה להוביל למוות תוך זמן קצר. פגיעה במערכת הדם תוביל למצב פתולוגי מסכן חיים שנקרא הלם, או באנגלית שוק. אז מהו בעצם הלם? הלם מוגדר כירידה כללית בתפקוד רקמות הגוף כתוצאה מפגיעה באספקת הדם אליהן. במילים קצת יותר פשוטות, מסיבה כלשהי, הדם לא מגיע לרקמות הגוף, הרקמות לא מקבלות חמצן ומזון ולא מפנות פסולת, ולכן הן נפגעות, מפסיקות לתפקד ובסוף אפילו מתות. ניתן לסווג את הגורמים להלם לשלושה. בעיה בנוזל, כלומר הדם, בעיה במשאבה, שהיא הלב, או בעיה בצנרת, כלומר כלי הדם. סוג ההלם הראשון שניגע בו יהיה גם ההלם הנפוץ ביותר בקרב הפצועים בשטח, שהוא הלם תת נפחי, או בלועזית הלם היפובולמי, המתרחש בעקבות ירידה בנפח נוזל הדם בגוף. כלומר, נפח הדם יורד, ולכן פחות דם מגיע לרקמות הגוף. מצב כזה יכול להתרחש כתוצאה מפגיעות טראומה שונות. אובדן דם כתוצאה משטף דם פנימי או חיצוני למשל, יכול לגרום לסוג של הלם היפובולמי הנקרא הלם המורגי. נזכיר שהמילה הלועזית המו פירושה דם, כמו במונח המוגלובין או המטומה. סיבה נוספת לאובדן נוזלים בטראומה היא כוויות קשות ונרחבות אשר יגרמו לבריחה של נוזל בכמות גדולה למרווח הבין-תאי. גם במקרים שאינם טראומטיים אפשר להגיע להלם היפובולמי, למשל במצב של התייבשות קשה או שלשולים והקאות לאורך זמן רב. הגורם השני להלם, כפי שהסברתי קודם, הוא בעיה בצנרת, שהיא כלי הדם. במצב כזה, כלי הדם מתרחבים ואינם מאפשרים שמירה לחץ דם תקין והספקת דם תקינה לתאים. ישנם מספר גורמים אשר עלולים להביא לסוג זה של הלם. הראשון שבהם הוא הלם רגישותי או בלועזית אנפילקטי. במצב כזה של הלם, הגוף מפתח תגובה אלרגית חריפה מאוד לחומר מסוים, אשר גורמת להרחבה כללית של כלי הדם בגוף. השני הוא הלם זיהומי, או בלועזית ספטי. במקרה כזה, הרחבת כלי הדם תהיה כתוצאה מחדירה של זיהום, ולעיתים קרובות הוא ילווה גם בחום גבוה. השלישי הוא הלם עצבי, הנקרא גם הלם נוירוגני. הלם כזה נגרם כתוצאה מפגיעה במערכת העצבים, אשר אחראית בין השאר על עיצבוב כלי הדם ושמירה על הטונוס של שכבת המדיה, השכבה השרירית של כלי הדם. ברגע שמערכת העצבים תיפגע, הטונוס של כלי הדם ייפגע, דבר שיגרום להרחבתם ויוביל למצב של הלם. הגורם האחרון להלם נובע מבעיה במשאבה, הלוי הלב. הלם כתוצאה מבעיה בתפקוד הלב נקרא הלם קרדיוגני או הלם לבבי. סוג זה של הלם יכול להיווצר כתוצאה מגורמים טראומטיים, למשל טמפונדה לבבית או חזה אוויר בלחץ, או כתוצאה מגורמים שהם לא טראומטיים, כמו פגיעה בשריר הלב כתוצאה ממחלה, הפרעות בקצב הלב, או פגיעה בהתמלאות הלב בדם. נסכם את סוגי ההלם. הלם היפובולמי גורם לירידה בנפח הדם. הלם נוירוגני, אנפילקטי וספטי גורמים להרחבת כלי הדם בצורה מסיבית, והלם קרדיוגני גורם לפגיעה בתפקוד הלב. בכל סוגי ההלם, התוצאה הסופית תהיה ירידה בלחץ הדם, אשר תוביל לירידה באספקת הדם לרקמות, ובסופו של דבר, למוות.
בשביל להבין כמו שצריך את הסימנים שנראה אצל נפגע הלם, ראשית נצטרך להבין את התהליכים הפיזיולוגיים המתרחשים באיברים השונים בגוף בזמן הפציעה. קודם כל הסברנו שמצב של הלם יוביל לירידה בהספקת הדם לרקמות הגוף השונות. אחת הרקמות האלה היא רקמת המוח. הגוף אמנם ינסה תמיד לשמור על הספקת דם תקינה לאיברים החיוניים ביותר, אבל במצבים חמורים של הלם נוכל לראות חסכים נוירולוגיים משמעותיים כתוצאה מירידה בהספקת הדם למוח, החל ממצב של בלבול ואי שקט ועד לאובדן הכרה מלא. כחלק ממנגנוני הפיצוי של הגוף למצב של הלם, מופרש הורמון שנקרא אדרנלין. האדרנלין גורם להאצת קצב הנשימה כדי לשפר את החמצון ולסלק יותר פחמן דו-חמצני. בנוסף, הוא גורם להגברת תפוקת הלב. הלב יפעם חזק יותר ומהר יותר כדי לשפר את זרימת הדם לרקמות. חוץ מזה, התבצע ויסות משמעותי של הספקת הדם. רק האיברים החיוניים ביותר, שהם המוח, הלב והריאות, יקבלו דם. את זה הגוף מבצע על ידי קיבוץ כלי דם בפריפריה, כלומר בעור ובגפיים, והרחבה של כלי הדם המרכזיים. אם נסכם את התהליכים, הפצוע יציג נשימה מהירה ושטחית, דופק פריפרי מהיר וחלש, חיוורון או כחלון פריפרי, מילוי קפילרי איטי, עור קר וזיעה קרה. מנגנון פיצוי נוסף הוא ספיחה חוזרת של נוזלים מהתאים והכליות על מנת לשמור על מקסימום נוזלים בתוך הגוף. מנגנון פיצוי זה יביא לתמונה קלינית של יובש בריריות, צמאון וירידה משמעותית בתפוקת השתן לפחות מ-30 מיליליטר שתן לשעה. כמובן, חשוב לזכור שהלם הוא מצב דינמי מידרדר, כלומר הוא מחמיר ככל שהזמן עובר אם הוא לא מקבל טיפול מתאים. ההידרדרות מתבטאת בקשר מנגנוני הפיצוי של הגוף, שהם, כמו שהסברנו, הפרשת האדרנלין וספיחה חוזרת של הנוזלים. במידה והפצוע איבד פחות מליטר דם, ההלם עדיין מפוצה, כלומר הגוף מצליח לשמור על הספקת דם תקינה לרקמות. לפצוע יהיה דופק מעט מהיר, הוא עדיין יהיה בהכרה מלאה, אולי קצת מבולבל, העור עשוי להיות חיוור מעט, ולחץ הדם שלו יהיה תקין או אפילו מעט גבוה כתוצאה מקיבוץ הפריפריה. במידה והפצוע איבד בין ליטר לשני ליטר דם, מנגנוני הפיצוי של הגוף מתחילים לקרוס, ולכן ההלם הוא כבר בלתי מפוצה. לפצוע יהיה דופק מהיר, הוא יהיה אפתי או באי שקט, העור שלו יהיה חיוור, קר ולח, המילוי הקפילרי שלו יהיה איטי, ולחץ הדם יתחיל לצנוח. במידה והפצוע איבד מעל 2 ליטר דם, ההלם הופך לבלתי הפיך, כלומר גם אם נעניק טיפול רפואי לפצוע, הנזק יהיה חמור מאוד והפרוגנוזה של הפצוע תהיה נמוכה. לפצוע כזה יהיה דופק מהיר ולעיתים איטי מאוד עקב קריסת הלב, הוא יהיה מחוסר הכרה, העור שלו יהיה כחול, קר וצמיגי, המילוי הקפילרי שלו יהיה איטי מאוד ולחץ הדם שלו יהיה נמוך מאוד. מדד אמין לאבחון ההלם הוא הימצאו דופק רדיאלי ותגובה שנפגע למתן נוזלים. האם יש שיפור? האם השיפור הוא זמני? או שאין שיפור כלל? חשוב לזכור כי גם לאחר הטיפול בגורם להלם, ההלם עשוי להמשיך להידרדר עקב קריסת מנגנוני הפיצוי. אז איך נטפל בפצוע עם הלם המורגי? קודם כל, נמצא את מקור הדימום ונעצור אותו בלחץ עקיף או ישיר. לאחר מכן, נשקול החזר נוזלים בכדי להעלות את לחץ הדם וניתן חמצן על מנת לשפר את חמצון הרקמות. וכמובן, כמו תמיד, פינוי מהיר להמשך טיפול בבית חולים, שהוא המקום הטוב ביותר לפצוע. כאן מסתיים השיעור. נתראה בשיעור הבא. בהצלחה!